אופני הרים חשמליות, מני, בניית אופני הרים, תיקון סוללות ליתיום לאופניים, לקורקינטים. אני בונה אופניים חשמליות חזקות, מתקן את כל סוגי סוללות הליתיום. אם מתקלקלת לכם הסוללה באופניים, ולא משנה איזה סוללה, 24 וולט, 36 וולט, לא משנה, 48, כל סוגי הסוללות הליתיום אם מתקלקלות, אני מתקן אותם, לא צריך לקנות חדש ולהחליף. אני בונה את כל סוגי האופניים החשמליות בכל מיני מהירויות, למי שקיבל שלילה וצריך לנסוע לעבודה למרחקים במהירות יותר גבוהה ממה שמוכרים בחנות. אני בונה ומתקן סוללות למכוניות היברידיות, למערכות סולריות, למברגות. בונה ומתקן אופניים חשמליות, קורקינטים, מני, תיקון ובניית סוללות ליתיום ואופניים חשמליות. טלפון 054-269-1207. ביי.